שלום, וברוכים הבאים לפטריוטים. מה העניינים, מה נשמע? אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה שלומכם? תודה שבאתם. זה לא מובן מאליו בעינינו. ברכות והודעות, תשורות ומתנות. עכשיו תראו בהתקבצו באו במיוחד בשבילכם. הערב הזה, הראשון, איתמר פליישמן. מה קורה, איתמר? אני מרגיש קצת לבד. לא מסתדר לי. אוקיי, אל תדאג, אנחנו נערך לך חברה עוד מעט. הפרלה צריכה לשבת לידך. זה לא מקובל עליי, אופרה, שאת מאחרת. זה לא מקובל עליי, בסדר? חכי, תראי מה הלך בשידור. אבי גרינצה! שנייה, מה שלומך, איתמר? אני סבבה, אני לפני כמה דקות, אני לא רוצה יותר מדי לחשוף, אבל המלצת לי על איזה טקסט לפני השידור, אני קצת קראתי אותו, את התחלה. כן. אתה לא יבקר אותם, אני קצת מתרגש, אז אם אתה יכול לעבור הלאה. לא, אתה לא יכול להטיל פה רמזים לעצפים, שלא יודעים על מה אתה מדבר, ועכשיו אתה חדל לא מושג. בהמשך, בהמשך. בהמשך תסביר, בסדר? תישארו איתנו. אבי גרינצה, רבותיי, מה קורה? דבש. התחילה שנת הלימודים, אני גם שומע על אותו טקסט מכונן שאיתמר התייחס אליו קודם, ואני אקדיש לו את הערב בעזרת השם. אוקיי. אבל... לא תהיה לנו ברירה אלא לפרט את זה בהמשך. כן, אוקיי. אז מה, יש לך ילדים במסגרות? ילד אחד, כן. מתחיל כיתה ו', ברוך השם. וואלה. כן, מתוק, אינטליגנט, מוכשר. מעולה, איך קוראים לו? יונתן. יונתן? אני עוד אביא לו פה, אני עוד אביא אותו לביקור פה בפטריוטים. יפה מאוד. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, קבלו את איש דה ברקר, ביני אשכנזי. כן, מה? חכה לפרקליטות, הרי אתם כל היום מתכסחים, כן תמליל, לא תמליל, אלוביץ', לא אלוביץ', יש כל הזמן... דבר על זה, למה אתה מקדים את המאוחר? שואל אותך מה שלומך, מה העניינים, ישר, פרקליטות, מנדלבליט, בוא, תן לנו שנייה, ביסה לחכות שנייה. אני באמצע הטקסט המכונן של לא נסגיר את שמו, אתה יודע, עד התוכנית הבאה אני אסיים אותו. בסדר. מדובר על טקסט שמישהו כתב, אני אתן לכם רמז מטרים. זה טקסט שמישהו כתב לילד שלו שעלה לכיתה א', אחרי זה אנחנו ניתן עוד פרטים, בסדר? טוב, אופרה הגיע? לא הגיע. עוד לא, עוד לא. אוקיי. חגי, מתי אופרה מגיע? חגי? תגיד לי, גם את זה תגיד לי בהמשך. טוב, חבר'ה, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, בואו נתחיל, מה יכול להיות? ברגע שמבינים שאין בזה שום אלמנט של ענישה, אני חושב שגם היחס להחלטות האלה ישתנה לטובה. אנחנו, יחד עם ראשי הרשויות, נעשה את הכל על מנת לשנות את צבע היישוב מאדום לכתום, מכתום לצהוב, מצהוב לירוק, ואז גם הלימודים, ואז גם עוד המון פעילויות נוספות ביישובים האלה יתאפשרו. לא יודע, כל הזמן נותן לי תחושה כאילו בטקס הדלקת המשואות כשהוא מדבר, לא? כאילו, אני מרגיש שתכף הולכים עם הצבא שם שעושה את האלה. אוקיי, טוב, רבותיי, פתחו. ברוך השם שקיבלו את ההחלטה הנכונה. מה אתם רוצים? הבאתם פרויקטור, אמר לכם רמזור, השארתם את הרמזור. עד הרגע האחרון צריכים להחליט שלא פותחים בערים אדומות את הלימודים? מה קרה כאילו? זה נראה לי מובן מאליו. איתמר, תתחיל. כן, מסכים איתך. אני לא מבין בכלל מה היה הוויכוח. היה ברור שצריך לסגור את הדבר הזה בערים האדומות. וגם היה יותר ברור שהיה צריך לקבל את ההחלטה הזאת מוקדם, כדי גם להימנע מהביקורת וגם אנשים, אתה יודע, כאילו, אתה לא יכול להחזיק אנשים תלויים בדבר, אנשים חכים כבר חודשים לשלוח את הילדים שלהם לבית ספר, למורים, לשתות קצת קפה בבוקר, אתה לא יכול להחזיק אותם ככה ברצועה כזאת קצרה, לא ברור. אבל למה כל דבר פרטאץ' במדינה הזאת? תגיד, למה כל דבר החבר שלכם צריך לחכות עד הדקה ה-90? אני לא מבין. אני אבל איתך, אחי. לא, אז אני רוצה שאתם תסכימים. כן, הוא לא תוקף אותך, אחי. אני גם לא מבין את ההנאה הגדולה. אתה יודע, שולחים את הילד סוף בבית ספר, שעתיים כולה, בוא, שעתיים, שעתיים וחצי הוא חזרה בבית, זה כאילו להוריד אותו לגינה. אבל אני אגיד לכם משהו אחר שמפריע לי. הרי יש נוסחה, קיימת באתר משרד הבריאות איזושהי נוסחה מוסדרת של מה קובע מה עיר אדומה. זו נוסחה שגם בעלי תואר שני במתמטיקה התקשו לפענח אותה, אבל יש נוסחה. לא ידעתם בשמונה בערב שביתר עילית נמצאת בנוסחה הזאת, שטבריה נמצאת בנוסחה הזאת? תגיד לי, אפרופו ביתר עילית, אפרופו ביתר עילית. אתה מוכן להזמין לי? אי, אופה, לא, באמת תודה שבאת, באמת תודה, אנחנו מודים לך מאוד, יישר כוח גדול, באמת, זה לא מובן מאליו בינינו. מה קרה, את האמת, למה איחרת? תשמע, למה איחרתי? תשמע, יש המון תירוצים. היום הראשון לספטמבר, אז סל התירוצים התחדש. הכלב אכל את המחברת, הילד התחיל בזה. את האמת, הייתי פה בחנייה ויצאתי. איך ידעתי שהיא תגיד את זה? הסתבך בחנייה? לגמרי. גאוני. יפה. בגלל זה, טוב, חבל שאמרת את האמת. כן. ביתר עילית. תגיד לי, מה הקטע עם ביתר עילית?
הקטע פשוט. מה זה? אומרים לו לא לפתוח, הוא פותח. הם בדקו את הנתונים על הבוקר. הם שבו בכל הפרמטרים והמשוואות לערים אחרות, כולל אלעד, כולל עוד ערים לא חרדיות, והם אומרים, אנחנו מצב יותר טוב מכולם. תגיד לי, כל אחד עושה פה מה שהוא רוצה. רגע. אלה השמאלנים רוצים להפגין, מפחדים מהם. הערבים רוצים לעשות חפלות, מפחדים מהם. לא, אבל יש פה... הברסלברים רוצים לנסוע לאומן, מפחדים מהם. לא, אין פה משילות. יש פה שני היבטים, היבט אחד. עכשיו, ביתר עילית רוצה לפתוח. העבירו אותם היום לכתום, באמת. זה אחד. שניים, יש איזה חוסר אמון בציבור החרדי, בפרט ובערים החרדיות, בגמזו. כי התחושה היא שגמזו, שהבין כנראה שהוא שעיר לזזל של המערכת, מנסה לגלגל לחרדים הלאה, ופתאום הוא נטפל לאומן, ופתאום לביתר עילית, ופתאום לדברים אחרים, ולכן לא מקבלים את מה שהוא אומר, לא מאמינים בו. הוא באמת איבד את האמון של חלק גדול מהמגזר החרדי. כן, החרדים עד היום היו ידועים באמון הגבוה שלהם במוסדות המדינה. יצחק, אבל... והדבקות שלהם בחוק הישראלי. לא, אבל בנושאים של בריאות כן היה איזה זה, אולי בהשפעת ליצמן קצת. אוקיי, אופה, את רוצה להצטרף? או שאת מתרגלת עם המיקרופון? בסדר, תפקי. כן, ביני. תשמע, אין לי מה לומר, עוד פעם. אין לך מה לומר? לא, זה מה. אז למה שתאמר? צודק. זה פרט, תראה, זה פרטס שלם. אני באמת, אני לא מצליח להבין את נתניהו. אתה יודע, אפשר להגיד עליו הרבה דברים, אבל דבר שליליים, אבל יש גם דברים חיוביים. הבן אדם מבין בלנהל משברים. איך לעזאזל זה חומק לו? איך? אני לא מצליח, תסבירו לי. לא חומק, למה? תסבירו לי. זה הניהול של המשבר הזה. לא, אני חייב להגיד לך שזה לא בסדר בעיניי. אני חושב שזה לא מובן מאליו שבערים אדומות לא פותחים ולא מקבלים את העמדה של הפרויקטור. זה לא בסדר בעיניי. הנה, אני אומר לך את זה, ללא כחל וסרק. למה בכלל למנות את הפרויקטור הזה? באמת, אני, והרי כולנו יודעים שהפרויקטור הזה עוד איזה חודש, חודשיים ילך הביתה. צריך מישהו לטייל אליו את הזעם קצת. יופי, אישהו רפואי. לא, אבל אי אפשר, אבל... מי יחליף אותו? עזבו, בוא נחשוב. ברבש, ברבש אולי. לא, ברבש, ברבש. אף אחד לא ירצה להחליף. יתנו לו סמכויות. יתנו לו סמכויות איזה. אחרי ששרפו אותו, אף אחד לא ירצה להיכנס. נו, יפה, אז מה, אז איך זה, מי ינהל את העסק? מי ינהל את העסק? הוא ימשיך להיות לא מנוהל, כמו שהוא לא מנוהל עד עכשיו. זה לא חדשות טובות במיוחד. אבל זה הקורונה, העניין הוא כזה, נתניהו אמר את זה מהדקה הראשונה. הקורונה זה משבר של מהרגע לרגע, הסתכלתי בעולם. אין שום מדינה שזה נוהל נורמלי. כל מדינה יש את הבעיות שלה, אחד בכלכלה, אחד בסגר, אחד במערכת חינוך, כל מקום יש את זה. יש דברים, יש דברים, יש דברים שאי אפשר לדעת מראש. המגפה הזאת היא באמת מתעתעת. אבל להגיד לילדים ב-11 בלילה, שאין מחר בית ספר, כל הילדים ישנים, לא יכולתם לעשות זה 24, 48 שעות קודם. אז זה דיברנו, אבל 2.5 מיליון ילדים התחילו את מערכת החינוך היום? יש מדינות בארצות הברית ששנה קדימה כבר אין מערכת חינוך, עוד יהיו להם שהם לומדים מהבית. את רוצה להגיע למצב הזה? אני לא רוצה, אבל זה לא קשור. אז תגיד תודה על מה שיש. אחד לשני לא קשור. יש דברים שאפשר להפחית. המגפה הזאת היא מעצבנת, לאלן לא משתמשת במילים בוטות. אבל יש דברים שאפשר להפחית. יש עוגמות נפש שאפשר להוריד נכון, אותם. נכון, זה היה הקשר, העניין של השעה הוא קשר. השאלה לא, היא הקשר לאיזה. בקיצור, לא כולם מסכמים פה שזה לא בסדר שהחליטו ברגע האחרון. למה כאילו להמשיך לטחון כל מיני כאלה? מישהו רוצה להגיד עוד משהו בעניין הזה? של הקורונה, רמזור, גמזו, מצינו? אפשר להמשיך? תודה רבה, בואו נמשיך. ואין לי תעודת בגרות. אין לי תעודת בגרות. ואין לי תעודת בגרות. טוב, למה אנחנו מעלים את הקטע הזה? לא בשביל להסתלבט על יאיר לפיד. מי שאלה את זה היום, מי שאלה את זה היום, זה צעירי כחול לבן בטוויטר, בחשבון הרשמי שלהם. כחול לבן. כחול לבן. כחול לבן. והם כתבו, חבר'ה, תלמדו השנה טוב, כן? שלא תסיימו כמו יאיר. כלומר, פה זה... מה שנכון, בוא. למה אתם צוחקים? זו בדיחה טובה. אגב, ראיתי שבניהו צייץ מקודם שגם לא אין בגרות. אגב, הם ימצאו את הקמפיין של נתניהו. אתה זוכר את הנאום של נתניהו על אין השכלה, על יאיר והשכלה? אז הם נצמדים לנתניהו בסך הכל בקמפיין. אוקיי, אגב, הנה התשובה של צעירי שתית תלם, רק כי ביקשתם. מה זה כל... מה זה? יאיר לפיד ובוגי אלון צחקו. יאיר לפיד ובוגי אלון צחקו. צעירי תלם. לא, יש להם הומור שם? זה ההומור שלהם? זה כחול לבן. זה ההומור, צעירי תלם. מה זה? זה מפלגה עם ארבעה מצביעים, שכולם מעל גיל 67, ויש להם ביטיין אפיין, והבאבועות שחורות או משהו כזה. אגב, איתה מה, צריך להחמיא. אתה מכיר את הבית כנסת של צעירי ה... כן, כן. תמיד אלה עם הערים. בכלל, כל הנושא של תלם נראה לי נורא עם המון הומור. זה גם בוגי ויועז והאוזר לשעבר, כן, וכל החבר'ה האלה נראים לי קוראים, מה זה קוראים? צחוקים שם כל היום. באמת לשבת איתם בסביבה. ראוי או לא ראוי? עזוב, זו בדיחה, בוא, בבדיחה צריך לצחוק, עזוב, בוא קודם כל. לא להיפגע? יהודים טובים, בוא נצחק, זו בדיחה, אני חושב שזו בדיחה מצחיקה. עכשיו, תכלס. אני ראיתי אגב היום בדיחה מצחיקה, אפרופו, כאילו הדבר הזה שפעם הייתה עיירה כזאת של, שקראו לה חלם, אבל ראיתם את זה? אני לא זוכר בדיוק איך זה הולך, קראו לזה עיירה שקראו לה חלם, אבל אז האנשים האלה הקימו מדינה. יפה. תשמע, קודם כל, אבל אני רוצה באמת להעיר איזושהי עיירה אחת ברצינות. אני שמח שלפחות בנגמה של השמאל או בבית הקפה של השמאל, לא יודע איך לקרוא לדבר הזה, לפחות לא מוצאים רפש, הוא הלך עם האי,
מפרקים משפחות. ברור, כל הדברים שיצאו על בני גנץ זה מה קשה, זה לא קשור בכלל אליהם. זה מאוד קשה. זה הגיע מבחוץ. יועץ, זה יועץ חיצוני. זה לא לפיד שם שבחר שם בכל הדברים האלה. לא, סליחה, סליחה, ממה שאני יודע. לא, ממה שאני יודע, זה מגיע מהליכוד. ביני, ביני. ממה שאני יודע, זה מגיע מהליכוד. אצלי בעדה, איך אומרים? בוא. בוא תוכל לי, אני אומר לך... לא, זה לא מקובל בשביל לתקוע סכינים בגב. כן, מה אתם, לא יודעים מה זה בכלל. אני מכיר, אני, תשמע, אם אתה יודע, אני מכיר אינפורמציה שזה מגיע מהליכוד. היועץ חיצוני שהקליט אותו, מי היה היועץ? היועץ החיצוני הזה בסדר, אבל למי הוא מסר את ההקלטות? זה כמו שלכם, מי שם איזה שימוש שלכם? מה שלכם, אני לא חבר... מי חיסל את החשבון עם הסיפור הזה, זה מי שהדליף את זה. בסדר, אבל מי שהדליף את זה, כל... היועץ הקליט אותו, מה? כל האינדיקציות מראות שזה הליכוד. אני כאילו לא... הליכוד הקליט את גנץ? לא, אבל מה, אין ויכוח על זה שבשמאל זה סכינים, לא? בגב. עוד פעם, אבל אני אומר, גם שמספרים את הבדיחה הזאת, שבינינו יש בחן והיא מצחיקה, בוא, לפחות אתה יודע, לא יורדים מתחת לגרטל. זה, זו אתה מבין שלי. אבל לאן הגענו, כן? שאנשים יורדים אחד על השני, הפוליטיקאים, המנהיגים, יורדים אחד על השני, אז אנחנו אומרים, וואלה, איזה, תודה שזה לא גס, תודה שזה לא דוחה. אני רוצה להגיד משהו, אם זה מה שמפנים לתלמידי ישראל, אני, סליחה שאני אדבר טיפה כבד ורציני, אני מסתכלת על חבר'ה שהיום בני 17, 18, 19, מערכת בחירות, אחרי מערכת בחירות, אחרי מערכת בחירות, ואחרי זה זה לא מוחזק. הממשלה הזאת לא מוחזקת, והם מסתכלים מי המנהיגים שלהם, ואנחנו מפספסים. המבוגרים מפספסים את זה בענק, מה אני אגיד? וזה רק דוגמה קטנה, נורא מצחיק, אבל דוגמה קטנה, זאת הרמה. טוב, בסדר. המכתב שדיברנו זה המכתב של שר התקשורת יועז, יועז הנדל, שכתב לבן שלו, שאלה לכיתה א', מכתב ארוך, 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 ארוך. זה עובר על המסך? עם נושאים ברומו של עולם, זה יצחיק אותנו שכותבים לילד שעולה לכיתה א', מכתב, כאילו זה, טוב, לא יודע, עזבו, צחקנו. חברים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות ראשונה, יש פה עניינים פוליטיים, יש שאול מרידור, יש האמירויות, יש כל מיני דברים, עזה וכאלה, תהיו איתנו, תודה, שלום, ביי, להתראות. אוקיי, רבותיי, חברים, תודה רבה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, יאללה, בואו נמשיך. טוב, זה מהאמירויות, תוקעים בשופר, מתפללים לשלומה של מלכות שם של, של האמירויות, עושים שלום. תקשיבו, זה מחמם את הלב, זה יפה. יש היום כותרת, הבכיר באמירויות, אתם יכולים לראות שם למטה, הנורמליזציה תימשך גם עם ישראל, תרחיב את ריבונותה ביהודה ושומרון. אני לא יודע איך השמאל יעמוד בדבר הזה. ביני, מה יהיה? מה יהיה? איך תחזיקו מעמד עם כל החמיצות הזאת? הייתה לי אתמול התכתבות בטוויטר עם שכני לשעבר שלמה פילבר, בסדר? בנושא הזה, ואני אמרתי לו, אני אמרתי את הדבר הבא. איפה גרתם ביחד? בפסגות? לא, בקריית משה. אוקיי. ברחוב ימין אבות. אוקיי. עכשיו שלא ישלחו לי לשם. למה הוא לא כלל אותך בסקר? ניידת ספר תורה. כן. בקיצור, לאמא שלי. בכל מקרה, מה ש... למה הוא לא כלל אותי במחי? בסקר, הסקר עיתונאי וזה, בשכנו לא פרגן, מה? תודה רבה, תודה, לא צריך, הכל טוב. יאללה, לענייננו אנו. תשמע, מה שאני כותב זה ככה, זה הכל טוב ונחמד, האמירויות הזה, ההישג המדיני הראשון של נתניהו, באמת לא רוצה לזה, זה הישג טוב, אבל שורה תחתונה, במזרח התיכון, שאנחנו נצטרך לעשות שלום, שלום זה עם אויבים, זה לא עם מדינה ש-20 שנה כבר מתחת לשולחן עשית את הביזנס בינינו, זה א', ודבר שני, בשלום תמיד צריך לשלם מחיר, והמחיר יהיה החזרת שטחים. אז הוא אמר שגם אם נעשה ריבונות בלה בלה בלה, שורה תחתונה. זה לא יעזור, לא יעזור, המציאות יכולה להשתנות 1,000 פעמים. טוב, בן אדם, תגיד לי, אתה איש דתי, אוקיי? אני איש דתי, בשביל הקטע, בשביל הסגמנט הזה, אולי אני אפילו אשים כיפה אם יש לי כאן. תקשיב, אני רואה חבורת יהודים באמצע המפרץ הפרסי, בתוך איזה מסגד, בית כנסת, מה שזה לא היה, תוקעים בשופר, תקיעה שברים, תקיעה תרועה, מתפללים לכבודו של הזה. אני רואה את הסולטן, או איך שלא קוראים לדיקטטור שלהם, אומר, יש מצב שאתם יכולים אפילו לספח חלק מיהודה ושומרון, שזה הארץ שלכם, וזה לא יפריע לשלום בינינו. ואתה איכשהו, במקום להתפעל מהדבר הזה, להגיד, הקדוש ברוך הוא, איזה חסד עשית איתנו, מוצא איזה פלפולים יהודיים כאלה. למה זה לא טוב? אתה לא מתייחס למציאות, פלייש. אני תיארתי את המציאות. שאיזה דיקטטור שנמצא פה, אתה יודע, מאות קילומטרים מרחק, יכול להגיד מה שבא לו. אלפי. זה בסדר, אלפי, תודה. אני גם יכול להגיד על הודו מה שאני רוצה, הכל טוב ונחמד, בסדר? שורה תחתונה, שלום. יש הסכמים כלכליים, יש הסכמים בנקאיים, יש הסכמי תעופה, הכל מיני... כמו שאתה אומר, אבל עכשיו הכל נחתם. אוקיי, אופרה, בבקשה. אני חושבת שמילת המפתח היא מורכבות מול פוזיציה.
בסדר? השמאל, לצערי גם קצת הימין, אבל השמאל במיוחד, הוא מומחה בפוזיציה. נתניהו... רק השמאל. אמרתי, אתם המצאתם את הפוזיציה, בסדר? ברור, אנחנו המצאנו את כל החולים. שומעים נתניהו עושים איץ. הנה, שנייה, ימנית מדברת כרגע. ובן אדם, ואישה מדברת, ובן אדם צריך לדעת להגיד, קורונה פחות, אמירויות שפו, זה לא כואב, זה לא נושך. לא, אבל אני אגיד לך מה העניין. העניין הוא שאתם, סליחה אדוני, אתם טעיתם ברמת הגולן, וטעיתם בעזה, וטעיתם ביהודה ושומרון, וטעיתם עם הפלסטינים, וטעיתם, זה לא משנה, אבל זה היה אידיאולוגיה של השמאל. זה היה אידיאולוגיה של השמאל. גם מה שאריק שרון עשה, זה אידיאולוגיה של השמאל. הנסיגות והשטחים, זה אידיאולוגיה של השמאל. לוותר על שטחי מולדת. ואתם טעיתם, כי ראינו מה קרה ברמת הגולן, וראינו מה קרה בעזה. אז ראינו מה קרה עם הרשות הפלסטינית, ואנחנו רואים מה קורה. אז אולי תגיד, אז אתה לא יכול לבוא ולהגיד לנו, אתם לא מתייחסים למציאות, ועושים שלום בסוף עם האמירויות, בלי שנסגונו מהשטחים. על ידי ראש ממשלה שנבחר מטעם הליכוד, והיא לא מהלך שמאלני, כי הוא מהלך חד צדדי מטופש, שהשמאל היה חייב... הוא נבחר ידי קדימה. שהשמאל היה חייב... לא, הוא היה בליכוד. דווקא מה שאמרת... לא נכון. היה מדאיג אם השמאל היה תומך, זה היה מדאיג אותי, כי אז הייתי אומר, אוקיי, יש פה איזה קאץ', יש פה איזה מוקש. ברגע שהשמאל מתנגד, אתה יודע שזה טוב לנו בסך הכל. אבל יש עוד כותרת שחמקה הבוקר, אתה יודע, שפורסם זה, אז כולם יד, אשכנזי וגנץ הביאו את הסקט, אתה זוכר את הניסיון למנף? אשכנזי רק חודש שר חוץ וכבר זה. אז מתפרסם לך הבוקר שנתניהו כבר לפני שנתיים עשה איזה ביקור סודי שמה, וזה מהלך שמתבשל, וזה לא לטיימינג של בחירות. זה התפרסם כבר לפני 3 שבועות בישראל היום. אפשר להמשיך הלאה. כבר מעל חצי שנה שלא מכונסת מטה ולא מאושרות תוכניות בנייה ביהודה ושומרון, מדובר למעשה בהקפאה דה פקטו של תכנון ובנייה. ראש הממשלה התחייב לריבונות במשך תקופה ארוכה. אנחנו רואים עכשיו שריבונות אין, אבל הקפאה יש. טוב, מטה זה מועצת התכנון העליונה במנהל האזרחי, והחבר'ה שם, אהובנו ביהודה ושומרון, טוענים שלא נותנים להם לבנות, אז יכול להיות שפה מתחת לקרקע, כשהתבשל כל הסיפור הזה, הבנו לא ריבונות, אבל בוא, ראש הממשלה, תן לבנות. זה לא, זה איפה נפתחת שנת הלימודים? במבוא חורון, התנחלות ותיקה, נחמדה, יפה, טובה, שם הולכים להתחנף למתנחלים. אני מתפלא אני מתפלא שנתניהו מבקר ביהודה ושומרון לא שנייה לפני בחירות, בסדר? הוא צריך... הוא היה היום במבוא חורון? כן, אני אומר עוד... שכוייך ראש הממשלה. אני אומר עוד משהו. יש שני גופי תקשורת ציוניים דתיים שלא הגיעו למטוס שהלך לבקר באמירויות. מקור ראשון וערוץ 7, לא שייכת לא לזה ולא לזה. ערוץ 20 היה. ערוץ 20 ביקש, ולבסוף נכנס... גם לא כתבים כלכליים. מי שנתניהו מתייחס בזלזול לציונות הדתית, הם בכיס שלו כל הזמן, הוא בא לבקר אותם לפני בחירות, מבטיח הבטחות והולך, והגיע הזמן שהציונות הדתית תתבגר מזה, ותמצא את הדרכים לדרוש מנתניהו את התמורה. להיות בכיס שלו, זה נכון, הם בחרדים גם בכיס שלו, אבל הם יודעים להוציא את המקסימום בשבילם. להתעסק יותר בעצמם ופחות בלנסות להיות מחלכים של כלל הציבור, לא לחפש את משרד הביטחון, אלא לחפש את משרד הדתות, לא לחפש את משרד הבריאות או מתווי קורונה או ספר או להוציא ספר על איך לנצח את הקורונה, אלא להשיג תקציבים להתיישבות ולכל מיני גרעינים תורניים ודברים כאלה. אם בנט יותר יתמקד באזור הזה, גם המצביעים אולי יחזרו אליו, וגם הוא באמת יוכל, הוא ימצא את המקום שלו מול נתניהו בציונות הדתית. כרגע אין נציג לציונות הדתית. ציוני דתי שמגיע לקלפי, אין שום סיבה שיראה בבנט נציג שלו יותר מאשר נתניהו. בקיצור, אתה אומר שלא יהיו לכם יומרות, תישארו קטנים, תתמקדו במה שאתם לא, גם החרדים קטנים. גם החרדים לא קטנים. הוא אומר, אנחנו קטנים, אבל חזקים. אנחנו יודעים לשחק את המשחק. למה ש-15% מהאוכלוסייה הזאת, שזאת בערך הציונות הדתית, תחשוב שהיא צריכה להנהיג את כל השאר. אני באמת לא מצליח להבין את התפיסה. למה? בגלל שיש למישהו כיפה על הראש, הוא לא יכול להיות ראש ממשלה? לא, בגלל ש-5... עוד פעם, אופה, תקשיבי למה שאתה אומר. כן, זה מה שאתה אומר. בן אדם, הוא לא יכול להיות... שונא דתיים זה. די להיות דמגוגית. בואי, תקשיבי למה שאומרים, ורק אז תתייחסי. סבבה, זה לא מקובל. מקשיבה, מקשיבה. אז גברה מה... אגב, אדם שומר מצוות, אדם שומר מצוות, יש לו בעיה. אתה פוגע פה בנשים באולפן. אה, זה קשור לזה שאישה, לא? זה קשור... דמגוגיה, זה קשור לעניין המגזרים. סתם קשור לזה שהיא ימנית. טוב, פליישמן, בבקשה. זה קשור לעניין ש-15% מתוך כלל אוכלוסיית ישראל, שזה פחות או יותר רצונות דתית, לא צריכים להוביל 85%, זה די ברור. רק שנייה, מה הבעיה? אבל שאם יש מישהו מוכשר מהציונות הדתית, שהוא יהיה רוב... הבעיה, אבל לא מתוך מפלגה סקטוריאלית, שיעמוד בתוך הליכוד. יש לך אלקין חוטובלית. רק מה, ביבי לא ייתן בחיים לבנט לעמוד בראש הליכוד.
את קיסר, אני לא מוכשר. א', האיש הזה, אני לא יודע מי זה היה שדיבר, מנכ״ל מועצת יש"ע או משהו כזה. כן, אלמוני. דומה באופן, נהיה דומה באופן מחשיד מאוד לאלדד יניב. אבל עם שיער. כן, משהו שם לא יסתכל. גם זה יעבור. דבר שני, החשיבה, אני לא מסכים עם החשיבה הזאת שהציונות הדתית זה רק התיישבות, דבר ראשון. יש לה עוד דברים לדבר עליהם ועוד דברים לעשות, ועדיף שהיא תעשה אותם אפילו עם משימות יותר גדולות מההתחשבות, מההתיישבות. דבר שלישי, אני לא חושב שההתיישבות בהקבעה בפועל, כל מי שמסתובב, כל מי שמסתובב, ואני ברוך השם, יש לי, כמה? רגע? 5 אחים מתנחלים, כן? וגם באזורים שאני גר, יש התפתחות בנייה אדירה וביקוש אדיר בכל האזורים. אולי צריך טיפה באמת יותר להבין קצת איך לשחק את הפוליטיקה, אבל אולי פחות להתבחן, יותר להתחבר לציבור, שיותר חשוב, שהוא ירצה שיש שם ריבונות ובנייה. אבל אין חולק שאנחנו רוצים בנייה, נכון? כן, כן, כן. כי אני הייתי בכרמל בסוף השבוע, הערבים בונים בשטחי סי חופשי. ברור, ברור. הערבים מתרבים ובונים. זה סיפור אחר, שם אני איתך, אבל אין הקפאת בנייה ביהודה ושומרון. לא, כי בנו איזה מאחז אחרי שרצחו את הרב בפתח תקווה, הצעירים הקימו איזה מאחזון, באו שוטרים, פוצצו אותם בבור. זה היום להתווכח איתך, זה נכון. הם לא קראו לזה מאחז בלפור, זה היה הטעות שלהם. לא רק זה, לא, ביהודה ושומרון בונים בנייה רוויה היום, בגלל ש... ברקע הסכם ההסדרה מול חמאס, צהל מתייצב היום מול הביקורת על עוצמת התקיפות ברצועת עזה, ועונה נחרצות לטענה כי היעדים שהותקפו היו חסרי משמעות. לטענת דובר צהל, בסך הכל תקף צהל כ-100 יעדי טרור של חמאס במשך 19 לילות בחודש החולף. במסגרת התקיפות הותקפו מתחמים צבאיים במערכים מרכזיים, תשתיות הקרקעיות ועמדות צבאיות של חמאס. אלא ששוב נראה שחמאס הוא שקובע את הטון. הבנים נשארו בעזה, הכסף הקטרי נכנס פנימה ועולם כמנהגו נוהג. טוב, מה נגיד? כולם היו בסרט הזה, ליברמן ובנט וגנץ ואשכנזי ונתניהו וכולם, וזה המצב, מה? זה הבעיה. זה הבעיה. דרי צייץ אתמול, כתב אתמול סטטוס והוא צודק בזה. הוא אמר, הם רוצים מחוות הומניטריות? אנחנו גם רוצים מחוות הומניטרית. אתם רוצים טיפולים, עזרה בקורונה? אז הוא צייץ. תביאו את הגופות. אז זה בסדר, אז דרי צייץ. זה החזיר את החיילים? נגיד את האמת, נמאס לנו לשמוע על מטרות ריקות. תפציצו אנשים, כן? אנחנו רוצים לראות מחבלים מתים. זה סיפור. הם הורגים יהודים, אנחנו רוצים לראות מחבלים מתים. נגמר. אל תזהירו, אל תחפלו את הספטס, תהיו נחמדים ואומנים וזה. איזה יהודי נהרג, אני לא כל כך מצליח להבין, איזה יהודי נהרג? היה פיגוע השבוע, אני אתקן אותך. מרצועת עזה? נהרג על ידי ארגון טרור? נרצח. נרצח, נרצח יהודי לטרוריסט. אני חי בעולם של עובדות, עובדות חשובות לי, אני עיתונאי, אני... היה שיגרו בלוני? לא, אתה עיתונאי רציני, רגע, בלוני תעבירה לא היו? רקטות לא היו משם? אבל אמרת שנהרגו אנשים. נהרג יהודי, לפני שבוע, בטרור. מרצועת עזה? עוד פעם, אני, שמע, אני לא יודע, אני... אני רוצה לדבר על... תגמול מדויק. לא, אני אומר שאני חושב שאתה יודע, להפציץ עיר שיש בה 1.8 מיליון תושבים, זה קצת מוזר. לא להפציץ את העיר כולה, עדיין. בסדר. להפציץ את זה במקומות שמהם יצאו מחבלים, לא הבנתי. תשמונה, לא תא אחד. כן. תקשיב, השורה התחתונה זה שאין באמת פתרון לאף אחד, לא משמאל ולא מימין לרצועת עזה. בוא נאמר את האמת, אנחנו תקועים עם הסיפור. יש פתרון, מפחדים, מפחדים. כשהיו פה טילים על תל אביב, אז אנשים ידברו אחרת. גם נכון. ויגידו שרוצים פתרון. גם נכון, אבל הנקודה האמיתית היא, הנקודה האמיתית היא באמת, מה שקורה זה שראש הממשלה מתנהג באמת, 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 בערלות לב כלפי משפחת גולדין וכלפי משפחת אברה מנגיסטו, ואני לא יכול להבין את הדבר הזה. בערלות לב? כן, זה ערלות לב. זה פשוט ערלות לב. איך הגעת לערלות לב? אחרי הסגת שלי, אתה זוכר את זה? רגע, מה הוא עושה? לא מתקן, לא נפגש איתם, לא כלום. מה יש לעשות בפגישה איתם? מה יגיד להם בפגישה? אתה יודע, אתה לא חושב שצריך קצת לתת להם? לא, לא, מה יעשה איתם? יושב איתם פעם בשבוע ויחייך להם? לתת להם את האגו? מה יעשה? להתייחס. לא, זה לא התפקיד שלו, יש בזה קבן ויש קצינים בצד. תודה, תודה. מה הוא צריך לעשות? תופרה לקס, בבקשה. אני רוצה, לא נעים לי לומר, אני מסכימה איתך, ביני. למה לא נעים? נעים מאוד. אני חושבת שנתניהו יכול לעשות את זה אחרת. אפשר לדרוש אחרת. זה הזוי שחמאס קובע את הטון, זה הזוי שחמאס הם האחרונים, כרגיל, ששלחו בלון תבערה הבוקר ושרפו מטע אבוקדו, עם הפסד של עשרות אלפי, אולי מאות אלפי שקלים לחקלאי ועוגמת נפש רבה. יש שם אנשים, יש שם אנשים שכל הזמן סופגים אש ופחד, ובמיוחד בעניין של משפחות הנהדרים, המשפחות של הבנים, המשפחה של אברה מנגיסטו, הוא לא נפגש איתם, הוא לא מדבר איתם, גם אם אין לך מה להגיד, בוא תחבא, תתייחס. לא אני לא, א', אני אגיד משהו שהוא קצת קשה, אבל אני באמת חושב, כאילו, אני חושב אותו, אני כמובן מבין את כאבם של משפחת גולדין ומשפחת שאול ומשפחת מנגיסטו ומשפחת הסד, אגב, אזרח בדואי שנמצא בעזה כרגע, ואני, שהם צריכים לעשות את מה שהם צריכים. אבל צריך לנתק, אני אגיד ככה, הכישלון הכי גדול של נתניהו בעיניי, כן, כראש ממשלה, זה עסקת שליט.
אוקיי? כן. זה שאפשר לסחוט אותנו וללחוץ עלינו וזה, ואני אוהב את ה... אני אוהב לפחות את העמדה, אולי צריך להיפגש איתה וזה, אני לא יודע, אני לא יודע מה קורה שם, אבל העמדה הקשוחה, אין מה לדבר על זה בכלל, הם גם ככה לא ישברו, ואי אפשר ללחוץ אותנו בנקודה הזאת. אני כן חושב שהיא מוצדקת לגמרי. משפחת גולדין מההתחלה, וגם משפחת מנגיסטו, מדברים על הומניטרית תמורת... ואגב, הדר גולדין ואברה מנגיסטו, עם כל הכבוד, זה לא אותו סיפור. יש פה לוחם שאנחנו שלחנו בשמנו. לא, אבל אחד חי ואחד לא. אחד חי ואחד מת. באמת? אתם יודעים שהוא חי? אני לא יודע. אף אחד לא יודע אם הוא חי. מי, אברה? כן. לא, אבל הוא בכלל חי. זה אה. גם בכלל לעזה חי. בסדר, לעזה חי. צהל העיד שהוא חי, זה אמנם מידע ישן, אני לא יודעת... צהל היה יודע מה קורה איתו כבר היה בחוץ. לא, זה היה שקוש. הוא היה חי, לא יודעים, אף אחד לא יודע מה קורה איתו. ומשהו מזדעזע, אנחנו עוסקים פה עם חבורת נקרופילים, מוסלמים פונדמנטליסטים שלא... לא, לא מעניין אותם שום דבר, אתה צריך להיות קשוח וחזק מולם. אבל אם אתה רוצה לפתוח את הסיפור של משפחת מנגיסטו... הנהלת בתי המשפט פעלה להעלים כתבות ביקורתיות נגד שופטים. כך מפרסם היום הכתב המשפטי של הארץ, נתאל בנדל. לפי הפרסום, הנהלת בתי המשפט ביקשה מגוגל ישראל להסיר כתבות של כלי תקשורת מרכזיים שמבקרות שופטים. הבקשות הוגשו במסגרת עבודתו של צוות למניעת הכפשות שופטים ברשת, שפועל בשגרה נגד פרסומים מכפישים ומסיתים נגד שופטים. טוב, אני אגיד לכם מה מטריד אותי בסיפור הזה. אני מבין שיש אנשים שעושים את זה וגופים שעושים את זה, וכנראה שזה העולם הזה באלמא דשיקרא הזה, שכל אחד משפץ את קורות חייו וכותב את הוויקיפדיה שלו ומסתיר דברים וכל הדברים האלה. אני אף פעם, באופן אישי, לא כתבתי לעצמי את הוויקיפדיה, לא ביקשתי להסתיר, וכתבו עליי דברים, השם ישמור ויציל, שעדיף היה שלא היו נכתבים. ששופטים במערכת המשפט עושים כזה דבר, הם משפצים את המציאות, כדי מה? לשמור על... אני לא מבין מה, הם רוצים לעשות איזה חלון ראווה שאין להם דופי, שאין בהם דופי, שהם הכל תלית שכולה תחלת. איתמר, תסביר לי מה כן, קורה פה. כן, אני אגיד לך את הסיפור, והתשובה לשאלה שלך היא שלא, הם באמת בטוחים האנשים האלה, שהם משפחת מלוכה, שיש להם דם כחול, שהפלוואים, ההמונים לא יכולים לבקר אותם. אני אתן לך במסגרת בחצי דקה מה הסיפור האמיתי פה, אוקיי? מערכת המשפט של ישראל החליטה לפני כמה שנים שהיא ממציאה נועל וממציאה גוף שמנטר אזרחים ישראלים ברשת וההתבטאויות שלהם כנגד שופטים. אם הממונה, הממונה על הכפשת שופטים, יש דבר כזה, כן? החליט שאתה הכפשת שופט, יכול להיות שהוא יפנה אליך, הוא ייקח את כל התיקים שלך ממערכת המשפט, זה הנועל. היה לך תיק תעבורה, לא יודע, פעם גנבת גלידה חמה בגיל 10 מאיזה מקולת בקריית עקרון או משהו כזה, מאחד את הכל, נותן את זה לשופט, יחד עם הדברים שאמרת עליו. עלו עליהם, עלו עליהם, תפסו אותם. אז הם היו צריכים להפסיק את הנועל הזה, והם באו לכנסת לדבר על זה. מה הם שכחו לספר לכנסת? את מה שלא תפסו את זה עליהם, מה הם עשו? מערכת המשפט הישראלית פנתה לגוגל, שיורידו לא דברים שאני אומר על מערכת המשפט, שאתה אומר, ששימון ריקלין אומר, שכל מיני ממין בבונים אומרים, שדמרקר כתבו עליהם, שגלובס כתבו עליהם, שעיתונים. הם פנו לטוויטר כדי שיורידו חשבון סטירי של פייק מרים נאור. יש פה זדון של אנשים עם נטיות פשיסטיות, בולשביקיות, שכל מה שהם יודעים לעשות זה לסתום את הפה לאזרחים, בכל מדינה מתוקנת במערב. יום אחרי שהדבר הזה מתגלה, כל ראשי המערכת אורזים את תיקיהם ובבושה הולכים הביתה. טוב, קודם כל חשיפה יפה מאוד של עמיתי ידידי נתאל בנדל שערך את התוכנית הזאת גם פעם בעיתון הארץ, כן, זה נחשף היום, זה דבר ראשון. אני רוצה רק להגיד, להעיר עוד הערה על הדברים של פליישמן, שאני מסכים איתו לחלוטין, חוץ מהעניין של הפיתורים, זה אני לא מסכים, אני חושב שזה לא נכון, אבל בכל אופן אני מסכים, אני אגיד לכם גם למה זה עוד יותר גרוע, כי היום כשאתה רוצה לבקש מגוגל או טוויטר או משהו להסיר משהו, אם אתה לא רוצה, אז אתה הולך לבית משפט. ואתה אומר, אני מבקש מהשופט שיוריד, שיבצע צו הסרה, שיוציא צו הסרה, ולכן זה עוד יותר חמור בעיניי, זה חמור שבעתיים, ומערכת המשפט צריכה לדעת להכיל ביקורת, ולא קרה שום דבר, ולהתחיל לבקש, להתחיל לריב על איזה פייקים, הפייק מרים נאור הזה גם מציק לי מדי פעם בטוויטר, אז מתעלמים, חוסמים. לא, לא, זה יש פה משהו אבל מהותי, אני חושב, ביכולת שלהם לקבל ביקורת, ביכולת שלהם להתמודד עם זה שהם לא יוצאים 100% זקים וטהורים. אני חושבת שמה ש... זה כאילו איזו תכונה שהם לא מקבלים שהם אנושיים, לא הבנתי. איך שאיתמר ניסח את זה, בעיניי זה מדויק. הם לא חושבים שהם טועים. תמיד. הם לא חושבים שהם טועים, יש להם דם כחול, הם לא, יש אותם ויש טעמך. אני רוצה להגיד משהו שכולנו לא... כל הספרים שנכתבו עליהם, כל הראיונות,
שהם נותנים, אתה רואה את זה, זה יוצא בין השורות, זה יוצא מכל מילה שלהם. יש אותם ויש את השאר. דווקא בחלק הזה, יש חלק אחד במתקפה שהוא לא מוצדק, וחלק אחד שהוא סופר מוצדק. עצם זה שרוצים לנקות את השם שלהם, זה דבר קיים. כל דובר של כל ח"כ, של כל איש ציבור, של כל מנכ"ל, עובד חלק מהעבודה שלו, אם הוא דובר מספיק טוב, זה לנקות תזכורי עבר מהרשת. אוקיי? אנשים משקיעים בזה, יש חברות שעושות את זה בהרבה כסף, וזה מקצוע. אוקיי? זה חלק מהדוברות. זה לא נורא. אוקיי. הבעיה, אתה יודע, זה מדובר פה באיזה הליך שהוא כזה פייקי כזה. אוקיי, אבל הבעיה האמיתית זה משפט שהוא אמר פה, שדרך אגב, ששופטים היו מקבלים, היו יכולים לקבל הצלבה של החומרים של הבן אדם שכתב. זאת אומרת, אם אני כתבתי משהו לשופט, השופט קיבל ארגז של כל המידע עליי. שטזי מפורש. זה לא חוצפה, זה דבר ששולחים עליו אנשים באמת לכלא. על זה צריך לפתוח להרים את האדמה. פה אני חושב שאתם קצת מגזימים, אבל בגדול ברור לנו שזה צעד לא במקום, והם מצופים מהם להרבה יותר. טוב. מי צייץ? מי צייץ? אבישי גרינצייג צייג. הפרקליטות בתגובה לבית המשפט מודה שהיה לה נוסח מתוקן של הקטעים הרלוונטיים מתוך תמליל חקירת אור אלוביץ', פרשת ניסיון ההתערבות בייצוג המשפטי של שאול אלוביץ', שלא העבירה לסנגורים. לטענת הפרקליטות זהו נייר עבודה פנימי, שאין חובה להעבירו להגנה, כי גם הסנגורים היו יכולים לשמוע את ההקלטה עצמה. טוב, תקציר הפרקים הקודמים, נעשה את זה בגדול. היה תרגיל חקירה שניסו להשפיע על האורחי דין, על הייצוג המשפטי של אור אלוביץ' ואלוביץ', כדי להפוך אותם לעדי מדינה. בסוף אלוביץ' הוא לא עד מדינה. ניסו דרך הבן שלו לעשות תרגיל די מסריח. ולא חוקי. לא חוקי, טוען פה ידידי פליישמן. ואת התמליל של השיחות, הסיפור הזה נחשף, לדעתי עמית סגל חשף אותו, הסיפור הזה נחשף, הפרקליטות, את התמלילים של השיחות האלה, שבעצם מפלילות אותן, לא יודע אם ברמה החוקית או לא, הם לא העבירו בצורה מלאה לעורכי דין. הם צנזרו, הם צנזרו את זה. שוב, יבטו את זה בבית המשפט. לא נכון. בוא עכשיו צריך להיכנס לכל העובדות, כי אני כבר יום שלם סביב הדבר הזה. מה שקורה זה ככה, א' תקציר עלילה נכון, ניסו להפעיל לחץ על הבן של אלוביץ'. על אלוביץ' דרך בנו. נכון, אמרו לאור, תגיד לאבא שלך, תעיף את ג'קר. שיחליף עורך דין. תחליף את עורך דין. הכל מדינה מתוקנת. כן, ככה עובדים. אגב, זה אסור בחוק מפורש, בניגוד למה שאמרת פה. הקליטו אותו בחדר התייעצות עם עורך דין בניגוד לחוק. אני שמע, אתה רוצה אותי לדבר גם? לא, ברור שלא. אבל כאילו, זה שאלה רטורית, אבל עדיין. בכל אופן, מה שאני רוצה להגיד, כן. זה היה את הסיפור הזה. עכשיו ההקלטה נמסרה במלואה. ואני, לפני השידור, דיברתי עם ארבעה סנגורים שונים. אחד מהם נמצא בימין הקשה, אחד נמצא בימין הרך, אחד בשמאל הקוצב, אחד בשמאל הקשה, ושאמרתי... ממש הפטריוטים, כן. אמרתי להם, תגידו רגע, בינינו, שאתם הולכים, וחלקם מנהלים מגה-טיקים, אמרתי להם, תגידו רגע, הרי הפרקליטות מוסרת לכם תמיד את ההקלטות ואת התמלילים, על מה אתם מסתמכים? וכולם אמרו לי, ברור שעל ההקלטה. אבל מי יקשיב לזה? צריך שנתיים להקשיב לזה, זה הסיפור. הסיפור פה זה הזמן, זה לא התמליל. תנו לסיים, בבקשה. בשביל זה, זה יהיה לי קשה. בשביל זה אמרתי שכאילו חלקם מנהלים מגה-טיקים. עכשיו, הסיפור הזה, הם קיבלו את ההקלטה. פקודת הראיות קובעת שההקלטה היא זאת שקובעת, זה לא שהסתירו בהם. הפרקליטות עשתה פה פאוול, אין ספק, ונוהגת בטמטום רב עם הסיפור הזה. מפתיע. אבל מפתיע, אגב, זה ממש מפתיע. הפרקליטות, אתה יודע, ובתי המשפט עושים קצת פאוולים. פעם הם עוקבים אחרי אזרחים, פעם הם משפטים פרוטוקולים, פעם משקרים לבתי משפט, פעם לוקחים בן של חשוד, שהוא לא חשוד, היה אז חשוד, בן של חשוד שלא חשוד בכלום, מקליטים אותו בניגוד לחוק, ואז גם מנסים לשכנע אותו, ללחוץ על הבן דרך אבא, שזה אולי הדבר הכי קומוניסטי שאפשר לעשות, פעם הם לוקחים אזרחית ממה שלא עשתה שום דבר, כדי להשתמש בה בצורה מזעזעת, מזעזעת בחדר חקירות, כדי להפוך מישהו, אמרתי, תן לי עובדה אחת לא נכונה. בעובדות. אין בעיה, מה למדתי לא נכון? התכוון שזה לא הפרקליטות, אלא משטרה בסיפור האחרון. אני איתך, מה אמרתי לא נכון? אני מוכן... טוב, תן לי את המה לסיים, סליחה. כן, זה פאולים, אתה יודע, בקטנה, ככה זה בדמוקרטיה. איתמר, אבל אל תעשה סלט, אתה יודע... זה לא קשור סלט, הוא הביא עובדות. תגיד לי משהו לא נכון. בוא נהיה עם העובדות. אתה עושה פה סלט. מה אמרתי לא נכון? אתה עושה פה סלט בעובדות. אני מסכים, אבל מה? אור אלוביץ' כאב. מה רע בסלט? לא הבנתי. פתאום אנחנו נגד סלט? כל אחד יהיה לא סלט. מה דוגמניות? לא, שלא נדבר. סלט. לא נדבר. רבותיי, פרסומות. תודה, שלום. עם 9-10, תודה שחזרתם אלינו, בואו נמשיך, בבקשה. אנחנו רואים שר אוצר שהחליט לעשות יחסי ציבור על הגב של העובדים בישראל. שר אוצר שנמצא במצר פוליטי, וכל מה שיש לו כרגע זה לריב עם כולם, ולהתחיל גם לאיים על המגזר הציבורי. אני לא אתן את ידי להשתלחות הזאת,
ולניסיון שלו לבנות איזשהו מעמד ציבורי על הגב של העובדים בישראל. מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? למה העצמאים כן משלמים את מחיר הקורונה? כולם משלמים את המחיר, אז אי אפשר לפגוע במגזר הציבורי ובפנסיות התקציביות, אני לא מבין. עכשיו ההסתדרות הזאת הולכת להשבית לנו את כל המדינה עכשיו עוד פעם. לא יקום ולא יהיה. מי רוצה להתחיל? זה חוצפה, זה פשוט חוצפה. למה הארגון הזה עוד קיים בכלל? באמת, ארגון מיותר, נזק למדינת ישראל. תאצ'ר שברה את הדבר הזה באנגליה ולימדה את כל העולם שכשמפרקים ארגוני עובדים, מביאים רק תועלת לכלכלה, רק תועלת למדינה, גם בטווח הקצר, גם בטווח הארוך. אתה יודע למה הוא קיים? כי יש חבר כנסת שקוראים לו חיים כץ, שאתם מהליכוד, שאני חידיש... לא בגללו זה קיים. כמו שלא בגלל אמיר פרץ, אגב. ולא בגלל ניסנקורן גם כן. בוא, הנקודה היא... זה קיים כי אין אף אחד מספיק חזק. הנקודה היא שלשתי המפלגות כאחד, גם הימין וגם השמאל, יש אינטרס חזק להשאיר את זה, כי זה מוקד כוח, כי אפשר לפקוד אנשים. ברור. זה כמו שלא, בדיוק כמו שאמרנו קודם עם הקורונה, שמפחדים מהברסלברים, מפחדים מהשמאל, מפחדים מהערבים, מפחדים, כולם מפחדים, מי שיש לו כוח מפחדים ממנו. אני חושבת שהיום בעידן שבו אפשר באמת לפטר אותך על זה שעשית אפצ'י, טוב שיש ארגוני עובדים. טוב שיש. ברור, שאז אפשר לפטר אותך. לא. עשה אפצ'י כל היום. אז אני אומר, צריך הגנה מסוימת, אבל יש מקומות, אתם יודעים, חבל, עוד פעם, אני תמיד אגיד את זה, חבל שאין איזשהו אמצע. אתה אמרת שהעצמאים משלמים את מחיר הקורונה. השוק הפרטי קורס, אנשים או בחלטים או מובטלים או זה. אז אני אומרת, צריך שיהיה ארגון עובדים. אבל למה לא להיכנס למסע ומתן? אוקיי, יכול להיות, רק במשכורות גבוהות. רק אנשים שיכולים לשלם, לא גם, באחוזים קטנים. הוא מדבר על מיליארדים שאפשר לקבל, על פנסיות תקציביות. הבעיה זה השלטריסטים. מה זה השלטריסטים? זה ארגוני העובדים הענקים. נכון. שיכולים לבוא ולהגיד, שלום, מדינה מושפלת. נכון. אופרה צודקת במיליון אחוז. אבל חוסר ההירתמות שלהם, או כמו שאומרים, להיכנס מתחת לאלונקה, זה דבר מעצבן. אבל אופרה, נכון? היא צודקת במיליון אחוז במה שהיא אומרת, וזה שעם כל הכבוד, צריך גם להגן על העובדים בעידן המשוגע הזה. לא צריך. אין כלכלן אחד בעולם שמוכן לקבל את התזה הזאת. אגב, אחד בעולם. אחד. אז כל הצ'יקגו הייתה אביה הזה, היום אין כלכלן נורמלי שמכבד את עצמו שבעד ארגוני עובדים. אין דבר כזה. אגב, הוא דיבר על זה ששר האוצר רב עם כולם, הוא כמובן רמז גם לסיפור עם שאול מרידור שהתפטר, היום הוא התראיין בחדשות 12. תראו את הפרומו, עכשיו מה יש לו להגיד? תראו את הפרומו שהם הוציאו ממה שיש לשאול מרידור להגיד על שר האוצר למה הוא עזב, תסתכלו. ברגע שמישהו בחדר אומר משהו שלא מתאים למה שהשר רוצה, להתחיל לאיים עליו, להתחיל לצעוק עליו, להשליט בעצם אווירת טרור. לא באמת, איפה חברות דירוג האשראי? הוא דיבר לא יפה. שר האוצר דיבר לא יפה. מי ישמע? זה מה שיש לך להגיד? אני לא מבין את הדבר הזה. יכול להיות שיש בעיה, יכול להיות שהיה שם ריב, יכול להיות שהוא דיבר לא יפה. עכשיו, מה קורה? מה קורה? מה עושים עם זה? איתמר. תשמע, א', אני לא מבין דבר אחד. מי זה האיש הזה? שרמו שלושה ימים על המסך שלי. היות מראיינים אותו כאילו נינט או משהו. כל מקום נהיה לי כוכב, צמים אותו בהשקות. וכל מיני שטויות כאלה. שר האוצר הוא הבוס שלך. לא טוב לך. ואגב, על זה אני אומר, הוא גבר. הוא התפטר. מי? גבר. מה אתה רוצה? כמה לך? למה? זה אני אגיד לזכותו. מה? הוא התפטר אותו, אז הוא התפטר. כי רוב הפקידים שלנו, א', הם נאחזים בקרנות המזבח. ב', הם הולכים, אומרים, בתור גורמים בכירים, כל מיני דברים. וואלה, הוא גבר, שם את המפתחות. הוא גם דיבר בתור גורמים בכירים, וגם שם את המפתחות. אתה יודע, הוא לא לשי ניצנים של העולם שכאילו לא זזים, לא משנה מה הוא יעשה ואיזה פאוולים יגלו שהוא עשה, כן? הוא התפטר, ואחרי זה הוא גם בא מול המצלמות ואמר את שלו. זה שהוא מדבר דברי הבל והוא לא מבין שהבוס שלו זה שר האוצר? לא, היה במכתב שלו דברים חמורים שהוא דיבר על זה שעושים מניפולציות, שזה דברים שיכולים לפגוע בכלכלת ישראל. כן, אבל אם זה נכון... מבחינת הדירוג שלה. אם זה נכון, אני רוצה לדעת. מה אתה רוצה, שירידו לנו את דירוג האשראי? לא, אבל אם זה נכון, אז זה לא משנה אם נגלה את זה עכשיו ממנו, אחרי זה יורידו לנו. נכון, כן. אבל הדברים שלו עצמם יכולים לגרום נזק. כי עם פרסום שהדברים האלה בעולם כן יכול להזיק. וצריך להגיד שתי דברים על מרידור. אחי, את מי בעולם שאול מרידור מעניין? זה לא מעניין. רגע, לא, לא. אתה תתפלא, כי בסוף אנשים קוראים את זה. בג'יי פי מורגן ומקומות כאלה יכולים כן לקרוא את זה. עכשיו, התסמונת שמרידור מאפיין זה תסמונת הפקידים. וזה גם משפטנים וגם פקידים בכירים כמו מנכ"לים וראשי אגפים שמרגישים שהם מנהלים את המדינה. ואיך השר העז לא להתייחס לדעה שלהם? זה מדהים, זה כל כך היפוך היוצרות שזה פשוט מטורף. וצריך לחשוב על לשים לב לעוד משהו. הוא השאיר אחריו נשורת במשרד האוצר. צריך לזכור שזה. בשליחות השר אריה דרעי הגעתי היום להיכל בית המשפט המחוזי בנצרת בכדי להגיש עתירה מינהלית כדי למנוע את המשך השתלטות קיבוץ ניר דוד על נחל האסי לכל אורכו, לכל אורך הנחל. גם קיבוץ ניר דוד חייב לאפשר גישה לדרכים ציבוריות באופן חופשי
ההתנהלות הזו היא התנהלות שאין לה מקום בחברה מתוקנת, ואני מאמין ומצפה שבית המשפט יעשה צדק ויקבל החלטה נכונה להפסיק לאלתר את חסימת הגישה לנחל האסי. תודה רבה. הוא נלחם. צריך להגיד שחבר הכנסת משה ארבל, קודם כל הוא עושה רושם שהוא הבין את התפקיד, וכל הזמן אני שומע משה ארבל בכל מיני כיוונים חיוביים. הוא איש שטח, הוא איש שטח. הוא בודק דברים, הוא זה, והוא נלחם פה על העניין הזה. מה דעתכם פה על האסי, רבותיי? בבקשה. אתה דיברת על הנלחם, הוא לא רק נלחם, הוא למד, יש פסוק, ויגזול את החנית מיד המצרי. הוא משתמש בנשק שלהם, הוא הולך לבית המשפט כל הזמן, הוא עורך דין אגב בהכשרתו, הוא רץ על כל דבר, מנסח עתירות, פונה ליועץ המשפטי. עוד דבר שקרה בזכותו לאחרונה אגב זה הדיון המחודש בעתירה על הריסת בית המחבל למשל, זה גם משהו שהוא הציק ליועמ"ש וקיבל אותו. הוא הבין שהמערכת פה אין מה לעשות, כרגע המשפטנים שולטים במדינת ישראל, הוא מנסה לשחק בכלים שלהם. עכשיו, אני מאמין שבסיפור הזה של נחל אסי, לדעתי הוא ירשום בסוף הסגר גם, כי באמת אין שום הצדקה רציונלית לדבר הזה, שאנשים סוגרים לעצמם נחל, ואופס, כל השאר נשארים בחוץ. תשמע, לא, הוא כאילו מהקצת שאני לא מכיר אותה, כמובן, התקשורת, הוא נראה לי איש סופר רציני, וככה אמרו לי אנשים וזה, אבל אתה חבר כנסת, המקום שלך הוא לא בית משפט, המקום שלך הוא בכנסת. בגלל הדברים האלה, הכנסת נהייתה פי לבן. לא קורה שם כלום, אין להם שום סמכות, אתה לא יכול לפעול מהכנסת, אז למה אתה שם? לא, רציני, למה אתה רץ לבית משפט? לא רוצה לשחק במשחק שלהם. אני רוצה שהמשחק יחזור להיות כמו שהוא היה. כן, אבל אז אתה תדון, תדון עוד פעם, תצביע, תדון עוד פעם, תדון עוד פעם, יגיע לבגץ? אז בשביל מה? כן, גם את זה צריך לשנות, גם לבגץ. צריך חוק, באמת, צריך חוק. שחברי כנסת לא יכולים לפנות לבגץ ולערכאות בעניינים כאלה. זה יכול להיות סעיף בפסקת ההתגברות, אולי. בוא נקבע. ביני, מה דעתך? אני מכסה את הסיפור הזה בדמרקר, ואני מכיר את הסיפור הזה די הרבה זמן, אני רץ איתם עם הדבר הזה. אז קודם כל, גם לפני השידור דיברתי על זה עם פליישמן, וגם אמרתי שכאילו הדבר היחידי שבאמת מפריע לי, זה שחבר כנסת לדעתי גם לא אמור ללכת לבית משפט, וששר הפנים הוא יכול לתת פה הנחיות והוראות. קצת שני, אני דיברתי עם חבר הכנסת משה ארבל היום, והוא אמר לי, תשמע, אין לנו, לא היה לי שום מוצא אחר. זאת אומרת, הוא אמר, לא, אני שאלתי אותו ישר, למה אתם לא מנסים לפתור את זה בכנסת? אז הוא אמר, לא היה לנו שום מוצא אחר, ניסינו לעשות את זה, פנינו ליועמ"ש, פנינו לקיבוץ, פנינו לכל מי ש... אין, כאילו, הגענו לקצה הדרך, וזאת הדרך היחידה שאנחנו יכולים להזיז דברים. והלוואי והוא יצליח, כי אני באמת חושב שהקיבוץ פה יש לו תנחת נכונה, שברצועה של הנחל שעובר להם מתחת לבתים, גם אני לא הייתי רוצה מטיילים 24. אז שיעשו סדר, שיעשו שעות, שיעשו פיקוח, בסדר. נכון. אבל לסגור? מה זה, מה הדבר הזה? זאת בדיוק הנקודה. אני ברחוב שלי לא אוהב שנוסעים ב-12 בלילה. רגע, אבל שנייה, אל תסגור עוד שנייה, חגי. למה לא לעשות שטח נחל בבית שאן או מחוץ לקיבוץ? למה זה צריך להיות בקיבוץ? עוד פעם, זה אחד הפתרונות שאפשר להציע, אבל כמו שאתה רואה, שום דבר לא זז, כי בהידברות... אז שיפתחו, הנחל ממשיך, הנחל לא נגמר בקיבוץ. הנחל זורם, כל הנחלים זורמים לים. והים אינו מלא. רק רציתי להגיד זה שיש בקשה לאישור תובענה ייצוגית שב יום ראשון הצדדים ייפגשו אצל נשיא בית המשפט העליון אשר גרוניס. אצל איזה שהוא נשיא כלשהו, בסדר. טוב, יאללה, בואו נראה מצייץ. מצייץ. אבישי בן חיים צייץ, מיודענו, חברנו, ידידנו, למה הנסיכים, משפחות מרידור, ריבלין, ליבני, אולמרט, לבנת וכו, חצו את הקווים אידיאולוגית ואו נפשית ועברו מחנה? התשובה גם לזה, בתיאוריית ישראל השנייה, כמוקד השבר הישראלי, בעידן הפוסט ימין שמאל, פוליטיקת הזהויות, ממקמת אותם סוציולוגית בישראל הראשונה, וכחלק מפרויקט דיכוי ובלימת השנייה. בואי נה, אין פה היום אף מזרחי חוץ מבני, אה? אני. בא, פליישמן? רגע, חרדי זה גם ישראל השנייה. בסדר, אנחנו... תראה, קודם כל, אם אתה דוס, אז אתה זה, אבל ציונות הדתית, אבישר אומר שהציונות הדתית, האשכנזית, השבעה, האליטיסטית, היא חלק מישראל השנייה. איי, בנדר, סלט, די! מה דעתך מה שהוא אומר? אני מעריכה את התיאוריה של אבישי בן חיים בגדול. אני חושבת שאחרי זה הוא הולך וקופה לפעמים, בעדינות אני אומרת, לפעמים הוא קופה את המציאות על השטח. לימור לבנת, אני לא חושבת שהיא אי פעם הייתה ישראל השנייה. זה נכון שבהיות אבא שלה, עוזי לבנת, איש מקסים, הוא היה לוחם לחי, אני חושבת, והוא באמת סבל מהדרה וכולי. מה הנקודה? הנקודה היא שהאנשים האלה מעולם לא היו באמת ישראל השנייה. אז את מסכימה איתו. צר לי להגיד. אז את מסכימה איתו. לא, הוא אומר שהם חצו את הקווים. לא, הוא אומר חצו את הקווים. כי בזהות הפנימית שלהם הם חלק מישראל הראשונה. לא, אבל הם לא היו לעולם. זה מה שהוא אומר. לא, אבל זה מה שהיא אומרת. אני אומרת שהם מעולם לא באמת היו. הקטגוריזציה הזאת שכל מי שבליכוד... הוא גם לא אומר שהם היו ישראל השנייה. לא, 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 לא. אז הוא אומר, הם היו בליכוד, אבל בתבנית שלהם הבסיסית, הם אשכנזים, הם אליטיסטים, והם חלק מישראל הראשונה. הוא שותה להם הנחה.
פשוט חבורה של אנשים חלשים, חסרי חוט שדרה, שלא עומדו בלחץ. למה אתה צוחק? לא, לא, רציני, אני ממליץ לכולכם, אגב, חברים, נבערים. יש ספר מצוין שכתב אותו גיל סמסונוב, שהוא גם המשפחות של הנסיכים, קוראים לו הנסיכים. יש שם ציטוט מדהים של רובי ריבלין, שהוא מדבר על זה שבלחץ אתה כל הזמן צריך... לפזול שמאל. לא, מאוד מאוד קל להיסחף למקום הזה. בסוף זה קרה לו, הם כולם נסחפו, כל האנשים האלה. זה אתה מביא. ולכן, אגב, לכן הם כל כך שונאים את ביבי. הוא היחיד ששומר על המקום. לא יש את החוט שדרה מברזל. עם כל הטעויות וכל הדפקות של נתניהו, הוא לא נשבר ולא התכופף מול הלחץ. אז הנה, אני רוצה לענות על זה. אני רוצה לענות. לא בהתנתקות כמוהם, ולא חרדת. בהתנתקות הוא לא נשבר. לא נשבר. רובי ריבלין, יש סיפור שגאולה כהן הגיע אליו, אני לא יודעת כמה הסיפור הזה אמיתית, פליישמן תעזור לי פה, שגאולה כהן הגיע אליו אחרי שהוא התנגד להתנתקות, וטטטטה, והיא חיזקה אותו וכל זה, והוא עקץ אותה ואמר לה, אני מקשיב לאמא שלי, כאילו כי צחי הנגבי היה בעד ההתנתקות. עכשיו נתניהו, עם כל הכבוד, בוא, הוא תמך בהתנתקות, בוא. לא תמך. בוא, ראיתי את רובי ריבלין, שמה שהוא מצא לצייץ ביממה האחרונה זה על שאול מרידור. הבנתי איפה, באיזה צד הוא של איזה ישראל. בסדר, רבותיי. הגענו להפסקת פרסומות האחרונה, חוזרים אחרי זה עם כמה נושאים חשובים, תהיו איתנו. אנחנו הפטריוטים בתשע עד עשר, תודה שבאתם אלינו בחזרה ואנחנו תכף בעשר, אז בואו נמשיך. טוב, תראו, זה דבר מדהים. נפער בור בהר הבית, ותנחשו מה, רשות העתיקות לא טיפלה בזה, לא התעסקה בזה, והוואקף סתם את הבור הזה עם בטון. כלומר, יש מצב שנפתח פה פתח לאוצרות, אני מדבר מבחינה היסטורית, כן? לא, עזבו אתכם שעכשיו מה שאפשר למצוא שם, שאנחנו יכולים לגלות דברים מדהימים, מה יש מתחת להר הבית, הנה עכשיו זה התמונה עם הבטון, ואנחנו נותנים לערבים שם בהר הבית לסגור את זה, ואתם יודעים טוב מאוד חברים למה הם סוגרים את זה, כי הם לא רוצים לגלות את האמת, הם לא רוצים לדעת מה יש שם מתחת לאדמה, כי הם יודעים שמה שיש שם יביך אותם מאוד עם השקרים שהם מספרים. היום המצב הוא שהם לגמרי מכחישים שבכלל היה בית מקדש בירושלים. בית מקדש היה בית תימן, בית מקדש היה... באמת. אולי נספח את תימן, בואו נספח את תימן. באבו דאבי. איזה טיעון גרוע שלהם? באבו דאבי. יש, הוא לא היה בירושלים. סתימת הבורות האלה משרתת את זה, כי הם חייבים... אבל איך נותנים להם לעשות את זה? נו, באמת. אני רוצה לומר עוד משהו. יש ספר של... הימין חייב לעלות לשלטון. לא, יש פה בעיה של איסור הלכתי. הרבנות הרי גם... תפסיק עם האיסור הלכתי, אני מדבר על רשות העתיקות. לא, כל השליטה בהר הבית היא קצת בעיה ישראלית בגלל הנושא ההלכתי. הרבנות תמיד עצרה את זה קצת. אתה מבלבל פה בין הדברים. שנייה, נדב שרגעי כתב על זה כמה ספרים. היום הם פשוט מטפחים את השקר הזה, והמצב המדיני שם, שאם אתה מוצא ממצא בהר הבית, משמידים אותו, נו. לא, לא משמידים אותו, אתה צריך אישור של ראש הממשלה או משהו כזה, אישור מיוחד. ירדן בטח, לפרסם אותו, כי חלילה שאתה תוכיח שהיו חיים יהודיים בהר הבית. זה משהו שהיה צריך לשנות לפני הרבה שנים, ואם לא, אז זאת ההזדמנות. אגב, היה הרבה מוצאים, היה מוצאים שם. הנה, המאמן כושר שלי, כן, תומר, כותב לי, מי זה יו"ר רשות העתיקות? אי אפשר לפטר אותו על מחדלים? זה לא רשות העתיקות. זה חסון שהיה בשב"כ, סגן ראש השב"כ. זה לא רשות העתיקות, זה הרבה יותר חבוד. תשמע, אני אגיד לך על הר הבית משהו כזה. רק, מה הבעיה בתל אביב? למה, זה שלך? זה של סבא שלך פה? זה לא מדינת תל אביב, זה עיר תל אביב. זה לא שלך, ולא של סבא שלך, ואתה חוצפן. ותסביר לו גם אתה מפריע לשידור. תסביר לו ששנינו... אתה חוצפן. אתה חוצפן ואתה מפריע לשידור. ושנינו תושבי העיר. ריקלין, שנינו תושבי העיר. דרכונים למה, מי אתה? ככה אנחנו מביאים את ריקלין שלנו. אסרטיבי, והוא בטוויטר גם צייץ לציונות הדתית, להגיע לתל אביב, מעלה תל אביב עכשיו, כן. תראה, אני רואה את זה, אני אומר את זה בבדיחה, שמעון, כן? לדעתי לא היה שם אף אחד. לא שומעים תגובות. יש מצב, כן. לא, אבל יש קטע שתל אביבים, אתה יודע, גם אלדד יניב מצייץ בטוויטר, אתם פה, אנשים נותנים לך תחושה, אתה אורח, הלו, כאילו, מה קרה? הגיע הזמן. מדינת תל אביב, כן. בוא נחיל ריבונות בתל אביב. באמת, בוא, צריכים לספח אותם. תקשיב, רון חולדאי הוא מתנהל לגמרי כמו ראש מדינה אחרת. תסתכל איך הוא התנהל בקורונה.
הממשלה אמרה, זה לא, הוא אמר אצלי, זה כן. דגל לבנון, דגל לבנון. מה שמצחיק זה שחולדאי חושב שכל הארץ יצביעו לו כמו בתל אביב. הוא לא חושב שזה אותה אוכלוסייה. חולדאי זה לא אותו דבר. מה שקורה בחוץ לתל אביב זה אנשים אחרים. יש פריפריה, יש אנשים אחרים, נראים אחרת. יש להם צבעים שונים, גוונים שונים, מחשבות שונות, אמונות שונות. זה לא בדיוק אותו דבר. אתה הולך להיות ראש העיר לפי ריקלין, אז הכל מסודר, רק שחולדאי לא יבוא לפה. אני לא יכול להיות ראש העיר, גם לא לפי ריקלין. טוב, זה ברור שזה גועל נפש מה שאמרו לו, אבל בואו גם לא ננפח את זה, אז מישהו זרק. כל יום לא ננפח. אתמול היה לנו אייטם שירקו על אהוד הביטון, כן? שירקו עליו בפלורנטין. אז אורי זקי אמר, מה אתם עושים על זה, אייטם על זה. עכשיו צעקו על ריקלין, מה אתם עושים, זה לא מייצג. לא, באמת אני אומר לך, מה אתה רוצה? מה? אני אגיד לך, אני אגיד לך. אם פוגעים במפגין בבלפור, זה לא היה קורה הפוך. זה לא קורה הפוך. This president long ago forfeited any moral leadership in this country. He can't stop the violence because for years he's fomented it. You know, he may believe mouthing the words law and order makes him strong, but his failure to call on his own supporters to stop acting as an armed militia in this country shows how weak he is. Does anyone believe there'll be less violence in America if Donald Trump is reelected? Maze. מה קורה פה? טוב, תשמעו, טראמפ מצמצם את הפערים בצורה כזאת שכבר האימורים מתחילים להיות עליו. בית השקעות כבר הודיע שהוא מאמר עליו, שהוא הולך לנצח. ברוך השם, אני אומר פה כבר חודשים שהוא הולך לנצח, אז אני לא הולך להיות מופתע, אבל אולי מישהו מכם מופתע, אני לא יודע. הוא ינצח בפער גם, לא, אמרתי לך את זה כבר פה, הוא ינצח לדעתי בפער של 30 אלקטורים פלוס. הסקרים כל הזמן נותנים לו עוד ככה תיקון ותיקון, וצריך לזכור שבתקופה הזאת, לפני בחירות 2016, צריך לזכור שיש שם תרללת רצינית מאוד. גם, והיה פיגור מטורף, היה לו פיגור הרבה יותר גדול מול קלינטון. קלינטון מרשימה הרבה יותר מביידן, מביאה הרבה יותר מצביעות וכולי, והיא עדיין נכשלה. לא, אז הסיכוי של ביידן לנצח, קלינטון הייתה על גבול האפס. ממש לא נכון, הייתה ממדת נוראית. אני חושב שהסיכוי של ביידן לנצח, לא, והוא לא קטסטרופלית, ראית את כולו. ביידן נורא ביידן. הפיל של ביידן ברמת הקמפיין, אני מדבר, כן, אני לא כזה מבין באמריקה, כאילו מספיק. אבל הפיל שלו ברמה מקצועית של קמפיין, הוא שהוא לא טראמפ, לא ברמה שהוא אפס, לא. ברמה שאני שקט, אני אחראי, לא יהיה לכם יותר את התרלב. הוא לא מושך אש, הוא לא מושך אש. והילרי, כולם ידעו שהיא גנבת מושחתת. היא לא גנבת מושחתת. זה טראמפ הצליח לבטג אותה. מה זה שיש את זה? ביני, משפט סיום, ביני. משפט סיום, אל תאמרו, כי ראינו כבר מה היה לפני ארבע שנים. לא יודע. אני לא אמרתי. אמרתי אז לא יודע. אוקיי, אל תאמרו, אני מאמר על טראמפ. תודה רבה. בואו נתקתק. אפרופו טראמפ, יש נושא אחד שכדאי לדבר עליו. החיסול של הפוליטיקלי קורקט. בארבע שנים שלו הוא הצליח להוכיח לכל העולם שהציבור, גם הציבור, מעדיף מנהיג שאומר את האמת מאשר שקרן ממלכתי. אפרופו איחוד האמירויות, היום הייתה תמונה של תא העיתונאיות, שכולן לבושות מכף רגל ועד ראש, רעלה הן לא היו צריכות כי הייתה להן מסכה. ואני באמת אומרת, אם הייתם נכנסות לבית כנסת, היה לכם הרבה יותר קשה. זה נכון שבייחוד האמירויות הכריחו אתכן להיות ככה ולהתלבש ככה, אבל כשאתם באות לבית כנסת או להסתכל על הסטנדרטים הדתיים בישראל, שתהיה לכם קצת הבנה גם לעולמות אחרים ולאידיאולוגיות אחרות. טוב, בהמשך לדברים שאופרה אמרה, אני בהחלט לא אהבתי את הדחקות שעשו פה על העיתונאיות בנושא הזה שהם התלבשו, ואז כולם אמרו, הם לא פמיניסטיות, הם כן פמיניסטיות. כל הגברים שמעולם לא חוו את הדברים האלה ישר באו ומה שנקרא, הסגבירו אותם. עכשיו, אני מסכים עם אופרה בדבר אחד, שנכון שאם מגיעים גם לבית כנסת יהודי, גם אותו צריך לכבד, אבל עם כל הכבוד, אני שמח שאני גר בדמוקרטיה נורמלית ולא במקום שאולי יורידו לי את הראש אם אני לא אתלבש ככה. אני אנצל את הבמה הזאת היום לאחל מזל טוב לאדם שהוא חבר, מורה, אחד האנשים הכי מבריקים בישראל ויחגוג מחר 50, הראל סגל, הגיע לגיל 50, מי היה מאמין. אני רוצה לאחל לו מפה מזל טוב, באמת, אדם מדהים, עזבו את כל העיתונות וכל הזה וכל העצבים, אדם מדהים, עם לב ענק, עם משפחה מדהימה, ומאחל עוד המון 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 שנים של אושר, וצעקות, ודירות מפוצלות, מזל טוב.
טוב, קודם כל, כולנו מצטרפים לברכות לאראלו שלנו, שאגב, פעם הגיש את התוכנית הזאת, אז אנחנו אוהבים אותך, אראל, הרבה מזל טוב. בן 50, אני זוכר שהייתי בן 50. רבותיי, תודה רבה לאיתמר פליישמן, תודה לאופרה לקס, לאבי גרינצייג ולביני אשכנזי, תודה לכם שהייתם שם איתנו בבית. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. בועז, הערב אתה בהבימה בתל אביב, מה קורה? מה נשמע בתל אביב?